סיגל וטוברת הסתכסכו, חברות מאוד טובות, עבר ביניהם חתול שחור. ועכשיו חברים, הן רוצות להשלים. אז סיגל עכשיו תסביר לדוברת, מה אנחנו עושים כאן? טוב, אנחנו התרחקנו מאוד לאחרונה, אנחנו חברות מאוד מאוד טובות כמו אחיות. ואני הבאתי את הכדורים כדי שיסדרו לנו את החיים. הפכת להיות נערת מסיבות. ציפור קטנה לחשה לי שאת יוצאת עם הבן שלך. קודם כל, אני נורא רוצה לצאת עם הבן שלי, הוא פשוט לא מסכים, אבל זה לא אומר שאני עדיין לא יוצאת עם הגילאים המתאימים. אני אוהבת לצאת למועדונים, ולדנס ברים, ולרקוד, ולהיות צעירה, ולא בא לי כל כך להזדקן, כמו אחותי החברה סיגל. אם היא אומרת שאני זקנה, הנה, הבאתי את הכדורים, תראי איזה יופי, תראי מה עשיתי לך. ולכן סיגל, החמודה שלנו, כן, שיש לה קצת זקנת יתר, הייתי אומר, כי נראית בחורה צעירה ויפה. יש לך אוזניית בלוטות' במתנה, כן, שהיא תוכלי להתקשר אליה ותגיד לך, אני עכשיו נמצאת בבית קפה, אוכלת לי, אני שותה קפה, וארומה או whatever, ואת... תודה רבה לכם, אני מקווה שתהיו חברות כל החיים, ושתהיו בריאות, ומאחל לכם אריכות ימים, חיבוק ונשיקה, חיבוק ונשיקה, חיבוק ונשיקה, חיבוק ונשיקה. אני מקווה שתהיו חברות כל החיים.